עדיף שיהיה לך, שתהיה לך סירה משלך או אי משלך? שאלה טובה. אני חושב שזה סירה. אני חושב אי. מה גודל האי? נגיד אי גדול. מה זה אי גדול? פאקינג קפריסין? לא, קפריסין זה ארץ. אני מדבר אי כזה... מה, הרודוס כזה? כזה אי מזורים כאלה? אם אנחנו מדברים על האפוקליפסה, ברור שעדיף אי. כדי תוכל לגדל שם דברים. אם אנחנו מדברים על, לא על אפוקליפסה, אז ברור שעדיף סירה. אתה תוכל להגיע לכל מיני מקומות, להיות בכל מיני דברים, מגניב דווקא. כן. שאל את ניב שכטר. הוא גם עכשיו באי באזורים, וגם זה, וגם הוא היה בסירות. יש לו סירה משלו גם בטח, לא? אני חושב, אם אני לא טועה. שהוא בדרך לשם.